אוקיי, אז אנחנו בהמשך לשאלה 1 ממבחן 2015 מועד ב', אז באמת שאני חושבת שזה מועד א', אבל לא חושב, אני ארשום את זה אחר כך על השם של הסרטון, אני אבדוק מה זה. אז אנחנו, שוב, יש בסרטון קודם את סעיף א', עכשיו אנחנו בסעיף ב', מצאנו את x0 ו-x1 בסרטון הקודם, עכשיו אנחנו מוצאים את w0 ו-w1, אנחנו דורשים דיוק עבור הפולינום 1 והפולינום x. אז אינטגרל, אינטגרל מינוס פאי חצי עד פאי חצי, של 1 קוסינוס x, dx, צריך להיות שווה ל-w0 כפול f ב-x0, ועוד w1 f ב-x1, אבל f היא כרגע 1, הפונקציה f היא 1, אז f של x0 ו-f של x1 ו-f של כל דבר היא 1. האינטגרל על קוסינוס זה סינוס, סינוס פאי חצי זה 1, אז יש לי סינוס פאי חצי מינוס סינוס של מינוס פאי חצי, שזה סינוס פאי חצי פלוס סינוס פאי חצי, שזה 1 ועוד 1, שזה 2. אז האינטגרל הזה יוצא 2. לכן המשוואה הראשונה שנקבל עם W0 ו-W1 היא W0 ועוד W1 שווה 2. האינטגרל השני זה אינטגרל על x. כן, אז אינטגרל מינוס פאי חצי, פאי חצי של x קוסינוס x dx שווה ל-w0 כפול f ב-x0 ועוד w1 f ב-x1. הפעם f של x זה x, אז f של x0 זה x0, ו-f של x1 זה x1, זה השורשים שמצאנו קודם, השורשים האלה. אז, ומצד שני, אינטגרל, כן, זה ראינו כבר את האינטגרל הזה, אינטגרל על פונקציה אי זוגית, קוסינוס זוגי, x אי זוגי, האינטגרל הזה הוא 0. אז אנחנו נקבל W0, X0, ועוד W1, X1, שווה 0. שימו לב ש-X0 ו-X1 היו פלוס ומינוס של אותו מספר, אז X0 שווה למינוס X1. אז זאת אומרת, W0, בוא נעשה את זה ככה, X0, כפול W0 מינוס W1 שווה 0, נכון? כי המקדם של W1 זה מינוס המקדם של W0. כן? במקום X1 אפשר לשאול מינוס X0. בסדר? אז אנחנו נקבל W0 שווה ל-W1 מצד אחד. מצד שני, במשוואה הקודמת, יש לנו ש-W0 ועוד W1 שווה 2. לכן W0 שווה ל-W1 שווה ל-1. וזהו, זה הקירוב שלנו, אינטגרל ממינוס פאי חצי לפאי חצי של fx קוסינוס x שווה בקירוב ל-w0 שזה 1 כפול f ב-x0 שזה השורש הזה שמצאנו קודם, מבחינתנו x0 זה מספר, זה מספר שאנחנו יודעים מהו, הוא נמצא אני רושמת x1 כי לא חישבתי אותם, אבל זה אתם יכולים לתקתק אותם במחשבון, אז זה ועוד 1 כפול fx1. בסדר? אז זה ממש סכום של שני... זה יוצא מספר, הסיפור הזה. זה הרעיון, אנחנו הצלחנו לקרב את האינטגרל הזה. אוקיי, ושוב, מה זה אנחנו קוראים את האינטגרל הזה? בהינתן פונקציה, כן? אנחנו, בהינתן פונקציה כלשהי, אנחנו מציבים את x0 ו-x1 בפונקציה, והצלחנו לקרב את האינטגרל.
הקירוב שלנו הוא טוב, עד לפולינומים מסדר ה-3 במטה, הקירוב שלנו יהיה מדויק. אוקיי, בואו נעבור לסעיף הבא. קרבות, אוקיי, אז עכשיו זה כבר פשוט. קרבו את האינטגרל קוסינוס פאי איקס מינוס חצי, אי בפאי חצי, שני איקס, אי בחזקת פאי חצי כפול שני איקס מינוס אחד. אוקיי, אז האמת שזה לא עד כדי כך מיידי, כי יש לנו פה איזושהי הזזה הזאת. יש לי, אני יודעת לקרב פונקציות מהצורה קוסינוס איקס כפול איזשהו fx. וזה לא ממש מהצורה הזאת, אין לי פה קוסינוס x, אבל זה קרוב. אז בואו רגע נעתיק את הביטוי ונראה איך אנחנו עושים את זה. אז אני רוצה אינטגרל מ-0 עד 1, טוב, שנייה חכו, אני אעשה פאוז ואני אעתיק את זה. אוקיי, אז העתקתי את הביטוי, רק הצגתי אותו אחרת. לנו יש בשאלה פאי חצי כפול 2x מינוס 1. אז הוצאתי מתוך הביטוי הזה, הוצאתי 2 החוצה, אז יש לנו 2 כפול פאי חצי כפול x מינוס חצי. עשיתי את זה כדי שנראה יותר ברור את ההצבה שאנחנו צריכים לעשות. כן, אם אני מוחקת פה, אז רואים את ההצבה ברור, זה zt. שווה ל-pi x מינוס חצי. זה אומר ש-dt ל-dx שווה ל-pi. יש רק משהו אחד, ה-1 חלקי פאי היה פה, אז הוא נמצא פה. אז הקירוב שלנו יהיה 1 חלקי פאי, האינטגרל הזה, אנחנו נקרב אותו בעזרת 1 חלקי פאי כפול הקירוב שעשינו. הקירוב שעשינו היה E בחזקת השורש הראשון, זאת אומרת אמרנו W0 שזה 1 כפול הפונקציה, ועוד W1 שזה גם כן 1, אז אני פשוט לא אכתוב אותם, E בחזקת השורש הראשון, ועוד היא בחזקת השורש השני. בסדר, אז מה היה השורש הראשון ומה היה השורש השני? שורש של 0.4674. ועוד היא במינוס שורש של 0.4674. בסדר, זה הקירוב שלנו, וזה לדעתי מסיים את התרגיל.